איזה יופי. מה, אם רק היו ממציאים לו סוללה קצת יותר חזקה? החרא הזה עם מנוע לא יורד. לא, רציתי לעשות בז כאילו. יאללה, 450. רגע, אל תעמדו פה, אל תעמדו. תלכה אתה 450. תלכו קצת אחורה, תנו לי לנחות. כל הכבוד. כל הכבוד לצה"ל, תחיה מדינת ישראל. עכשיו אתה יכול להביא אליך. אתה יודע איך צריך לצלם את זה? לרד לידו על הרצפה